אין כמו יום שישי אחר הצהריים. השבת אוטוטו נכנסת, וכבר מרגישים אווירה מיוחדת. וואו, הדגים נראים מעולה. יואו, זה מריח בול כמו שסבתא מכינה. טוב, ליאתי, אני זזה להתארגן להדלקת נרות. אז שבת שלום, ונשיקות לקטנה. אני תמיד בודקת באיזו שעה אני צריכה להדליק נרות. כי אחרי הזמן פשוט כבר אסור להדליק. 17 לחודש... 6:47. יעל, תגידי ביי לפייסבוק. נשארו לי כמה דקות עד להדלקת הנרות. אני הולכת להתארגן ולהתלבש לכבוד שבת. מי אוהב את השבת? מי אוהב את השבת? לפני הדלקת הנרות אני מקיימת עוד מצווה חשובה, ושמה מטבע בקופת הצדקה שלי. לפני שאני מדליקה נרות בעצמי, אני עוזרת לבת שלי להדליק את הנר שלה. זו אחת מהמצוות האהובות עליי במיוחד. היא מוסיפה אור בבית, וגם מאוד קל לבצע אותה. פשוט להדליק נרות. ברגע שסיימתי להדליק, אצלי כבר נכנסה השבת, ולכן לי אסור לכבות את האש. לאחר שכל הנרות דולקים, אני מניפה את הידיים מסביב לנרות 3 פעמים, מכסה את העיניים ומברכת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת קודש. הדקות הללו הן רגעי השיא האמיתיים שלי במשך השבוע. אני מתחברת לבורא העולם, מדברת איתו ומבקשת ממנו כל מה שאני צריכה. חיים מאושרים, נחת מהילדים, ברכה בעסקים, בריאות לכל המשפחה, והעיקר שיבוא כבר המשיח. שבת שלום. שבת שלום. אז למה לא כל יום שבת? אז למה לא כל יום שבת? ליל שבת הגיע, וקדושה מיוחדת יורדת על העולם. תפילת קבלת שבת הסתיימה בבית הכנסת. כולם חוזרים לערוך את סעודת השבת, ולכל אחד יש זוג מלאכים מיוחדים המלווה אותו לביתו. שבת שלום. שבת שלום. יש להתחיל תכף בסדר הקידוש. וקודם כל, שרים כולם יחד שיר מיוחד לכבוד שני המלאכים שהגיעו הביתה. שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון, מי מלך מלאכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. לאחר מכן שרים כולם שיר מיוחד, אותו מקדישים לאמא יקרה, ובו מביעים את הוקרת התודה והערכה על פועלה המסור ועל דאגתה התמידית לבני המשפחה במשך כל השבוע החולף, מתוך מסירות ואהבה אין קץ. אשת חיל ממצא ורחוק מפניני מכרה, בטח בלב בעלה ושאלה לא יחסר. מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר בנודו. את הקידוש עורכים בגביע מיוחד. יש לשטוף אותו לפני הקידוש. כל ימי חיי ישבתי בבית אדוני לאורך ימים. מוזגים את היין לגביע ביד ימין וממלאים אותו עד גדותיו. מרימים את הגביע ביד ימין, מעבירים לשמאל ומניחים אותו במרכז כף יד ימין, כשהאצבעות תומכות בו, ומחזיקים את הגביע מעל השולחן. יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו בא וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך בא וברצון הנחלתנו, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. כשאבא מסיים את הקידוש, הוא מתיישב, שותה מהיין, ומחלק ממנו לבני המשפחה, כדי שגם הם יצאו ידי חובת הקידוש. לאחר מכן, נוטלים ידיים, מברכים על החלה, וסועדים את סעודת השבת. שבת שלום. שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אמא, אני רואה כוכבים. איפה? הנה, תראי, ספרתי 3 כוכבים. זה אומר שיצא שבת, לא? אפשר להדליק את המחשב? עדיף לבדוק בלוח. כן, שבת יצא. אז אפשר להפעיל את המחשב? מיד אחרי הבדלה. בשביל להבדיל בין קדושת השבת לימות החול, אנו עורכים טקס הבדלה בצאת השבת. כשם שכיבדנו אותה בכניסתה בחוס יין לקידוש, ניפרד ממנה בחוס יין להבדלה. היי אבא, נשפך. נכון? שיש שפע של ברכה לשבוע הבא. הנה אל ישועתי אפתח ולא אפחד, כי עוזי בזמרת יא אדוני, והיא לי לישועה. ושפתי מים בששון ממעייני הישועה, לאדוני ישועה לעמך בכרתך סלע. אדוני צבאות עמנו משגב לנו, אלוהי יעקב סלע. אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בך. אדוני יושיע מלך יעננו ביום קוראנו. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר, כן תהיה לנו כוס ישועות אשא. בשם אדוני יקרא, סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני בשמים. בכל שבת לאדם נשמה יתרה, ובמוצאי השבת היא מסתלקת ממנו. זו הסיבה שאנו מריחים בשמים בטקס ההבדלה, כדי לנחם את נפשנו על פרידתה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מאורי האש. מברכים על האש במוצאי שבת, משום שרק כעת מותר להדליק או לכבות אש, מה שהיה אסור במשך כל השבת, וגם משום שעל פי המסורת היהודית, האש נבראה במוצאי שבת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. כוס ההבדלה הוא כוס של ברכה. ומנהגנו לטבול את הזרת בשאריות היין ולהעביר בדינות על העיניים, בכדי להראות שאנו מחבבים את המצוות. שבוע טוב. שבוע טוב.